שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. משמר, עמוד. משמר יפנה. נימה, פנה. משמר יציג את נשקו. צייק, שק. משמר יבוא לנוח. מאוד נוח. להורדת דגל הלאום לחצי הדורן, הקהל מתבקש לעמוד. משמר יבוא לדום. משמר דום. משמר יחטיף את נשקו. טיף, שק. משמר ידגל את נשקו. דגל, שק. שמר יחטיף את נשקו, טיף, שק. שמר יציג את נשקו, צייק, שק. שמר יבוא לנוח, עוד נוח. נמתין לצפירה. כמדי שנה בהר גבוה הזה, ממערב לעיר, קולות הצפירה יישמעו, נהיה בשקט, אז נחריש ונקשיב, וזה תמיד לוקח לנו טיפ טיפונת, עד שהצפירה פוצחת מעל הערים. שמר יבוא לדום. שמר דום. שמר יחטיף את נשקו. טיף, שק. שמר ידגל את נשקו. דגל, שק. שמר יחטיף את נשקו. טיף, שק. שמר יציג את נשקו. צייק, שק. שמר יבוא לנוח. מאוד נוח. אנא יישארו לעמוד.
אנו מתכנסים ביום זה כדי לקיים את מצוות זכור את אשר עשה לך עמלק ולשמר את זכרם של 6 מיליוני קורבנות השואה. אני מתכבד להזמין את אלכס טרנר, נכדו של המציל אלכסנדר מוך, שהגיע במיוחד מאנגליה לרגל הטקס, להדליק משואה בשם הדורות הבאים לזכר קורבנות השואה. שמר יבוא לדום, שמר דום, שמר יחטיף נשקו, חטיף שק. מר ידגל את נשקו. דגל, שק. שמר יחטיף נשקו, חטיף, שק. שמר יציג את נשקו, ציג, שק. שמר יבוא לנוח, מוד נוח. הקהל מוזמן לשבת. שמר יבוא לדום, שמר דום. אני מתכבד לקבל את פני כל הנוכחים כאן ביער ואת הצופים בשידור האינטרנטי בארץ ובחול. לטקס מיוחד זה, היחיד במינו בעולם, שמעלה על נס מדי שנה, זה 23 שנה, את גבורתם של המצילים היהודים במהלך השואה. הטקס, המשותף למרכז העולמי של בני ברית בירושלים ולקרן הקיימת לישראל, מתקיים כאן ברחבת אנדרטת מגילת האש ביער הקדושים. המפעל המשותף הגדול ביותר של בני ברית וקק"ל הוא בו 6 מיליון עצים שמנציחים את קורבנות השואה כבר יותר מ-70 שנה. מכבדים אותנו היום כאן בנוכחותם הרב עמיחי אליהו, שר המורשת, דוקטור חיים כץ, יושב ראש המרכז העולמי של בני ברית וחבר דירקטוריון קק"ל, מר דניאל מריאשין, מנכ"ל בני ברית הבינלאומי, מר שר שלום ג'רבי, מנהל החטיבה לחינוך ולקהילה של קק"ל, עורך הדין אלן שניידר, מנהל המרכז העולמי של בני ברית ומזכיר ועדת המשנה של אות המציל היהודי, שגרירת סלובניה בישראל, עוד מעלתה אנדריאה פוקארט מרטינז, שגריר אירלנד בישראל, עוד מעלתו קייל אוסליבן, שגריר סלובקיה בישראל, עוד מעלתו איגור מקוש, שגרירת גואטמלה בישראל, עוד מעלתה אבה עצום ארבלו דה מוסקוסו, שגריר אורוגוואי בישראל, עוד מעלתו מנואל אשצ'ברן, שגריר וייטנאם בישראל, עוד מעלתו לידוק טרונג, שגריר סרילנקה בישראל, עוד מעלתו נימל בנדרה, שגריר גיאורגיה בישראל, עוד מעלתו לשה זווניה, גברת מרגו ברז'ון דרס קונסולית בשגרירות צרפת, הגברת אינז דמירי, הממונה בשגרירות קוסובו בישראל, הגברת גבריאלה גיל פיגל, סגנית שגריר אוסטריה, תת ניצב מאיר אליהו, מפקד בית הספר החילי, בית חורון של משמר הגבול, ניצב משנה ניסים סער, סגן מפקד בית הספר החילי, ניצב משנה אבי כהן, מדריך ראשי של בית הספר החילי, וסגן ניצב אלי אבוטבול, מפקד חטיבת ההכשרה. נמצאת איתנו פרופסור ג'ודי תידור באומל שוורץ, ראש מכון פינקלר לחקר השואה באוניברסיטת בר אילן, וביתו של המציל יחזקאל תידור. נציגי ארגון בני ברית הבינלאומי, הנשיא לשעבר וחבר ההנהלה הציונית צ'רלס קופמן ורעייתו וני, ויושב ראש מחלקת האום גברת מילי מגיד ובעלה לארי, וכן נציגי בני ברית לקונגרס הציוני המיוחד המתכנס בימים אלה בירושלים, נציגי בני ברית בישראל, הנשיא דניאל גרץ,
חבר ועד המנהל ויושב ראש הוועדה ליחסים בינלאומיים, להיסטוריה ולמורשת, ואילן שחורי. דוקטור הדס מלכה כהן, יועצת ונציגת נשיא בני ברית ישראל לאירועים בינלאומיים וקשר עם התפוצות, ומשנה לראש העיר ראשון לציון. אבקש לציין גם את מר חיים רוט, יושב ראש מייסד של הוועדה להוקרת גבורתם של המצילים היהודים בשואה, ואת עורך דין אריה ברנע, יושב ראש הוועדה להוקרת גבורתם של המצילים היהודים בשואה, על תרומתם למפעל ההנצחה של היהודים המצילים. אנו מודים מעל במה זו לכל מי שסיפרו ויספרו את סיפוריהם של המצילים בפינות העדות. ועתה אני מתכבד להזמין את הרב עמיחי אליהו, שר המורשת, לשאת דברים. בבקשה. קהל יקר, משפחות, גיבורים, אנשי כוחות הביטחון, אנשי קק"ל, אנשי בני ברית, לא רחוק מכאן, בעיר לוד, התרחש סיפורם של שני אחים, פפוס ולוליאנוס שמם. סיפור גבורתם נחרט בדפי התלמוד ובמורשת העם היהודי לנצח. עם ישראל עמד אז, ועומד גם היום בפני שונאיו, אלה שמבקשים להשמידו, למחוק אותו מעל פני האדמה, כולל בימינו אנו מול איראן השואפת להשמיד אותנו. אבל בזמנים של חושך גדול מתגלים אורות זוהרים בדמותם של אלו שאינם נכנעים ולא נותנים לחיות האדם להשפיל את רוחם ואת גבורתם, את רוחנו ואת גבורתנו. הם אלה שזיכרונם נשאר אלפי שנים אחרי לכתם. הם עמודי התווך שלנו, של המורשת, של העם היהודי. פפוס ולוליאנוס חיו בזמן מלכות רומי בערך לפני 1900 שנה. המסורת מספרת על ביתו של המלך שנמצאה הרוגה, שהחשד נפל על היהודים, ועל כך נגזר עונש מוות על כולם. אבל האחים הללו העלו את עצמם לדרגת הקיום האנושית הגבוהה ביותר, ומבלי לשים לב לגורלם האישי, הם צעדו קדימה וקיבלו על עצמם את האשמה. הם הוצאו להורג, ובכך הצילו את אחיהם היהודים. על מעשה גבורתם אומרים חכמינו זיכרונם לברכה, הרוגי מלכות, הרוגי לוד, אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתם. השואה היא אירוע רב פנים. עוד לא הספקנו להבין את שלל הזוויות שהאירוע הנורא הזה חרט בנפשנו. ייקחו דורות כדי לפתוח ולהבין את כל הפצעים וגם לחבוש אותם. אחת הפנים היא הצד הזה שמתגלה בעם שלנו, שמתגלה באותם גיבורים מצילים, שלא נתנו לרוצחים הנאצים להשפיל את רוחם, אלו שחילקו את המזון שלהם, את פת הלחם האחרונה שלהם עם אחיהם, אלו שמסרו את נפשם כדי לקיים מצוות, ואלו המיוחדים שהיום אנחנו מציינים את גבורתם. אחים ואחיות יהודים שצעדו קדימה וסיכנו את חייהם במצב לא נורמלי כדי להציל אחים אחרים שלהם. היום אנחנו חולקים את הכבוד לאותם גיבורים דרככם, דרך בני משפחותיהם. ואני מבקש לחלוק איתכם את תחושת הגאווה הגדולה שלי והעוצמה שאני מקבל, שמעשה ההורים שלכם, האבות והאימהות, מותירה בנו. אם יש למישהו ספק ביחס לאחווה היהודית, אם מישהו חושב שהוא יכול לפורר אותנו מבפנים, הוא צריך להכיר את ההורים שלכם, הוא צריך להכיר את פפוס ולוליאנוס, הוא צריך להכיר את כל היהודים האצילים האלה שאת גבורתם אנחנו מזכירים היום. אלו האנשים
שמלמדים אותנו יותר מכל על האחווה העצומה שקיימת בתוכנו. האחווה היהודית שמתגלה בזמני משבר, והיא חזקה יותר מכל הוויכוחים הפנימיים הקשים שלנו. תודה רבה. תודה לשר המורשת על הדברים החמים והמחזקים, ואתה הורדת משמר הכבוד. משמר יחטיף את נשקו. תהי, פשק. משמר יפנה, חוצה, פנה. לפי השמאל, קדימה, צעד. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. אני מתכבד להזמין את מר שר שלום ג'רבי, מנהל החטיבה לחינוך ולקהילה של קק"ל, לשאת דברים. קהל יקר, שר המורשת הרב עמיחי אליהו, מכובדיי כולם. רק לפני שבוע ימים היינו מצויים בעיצומו של חג הפסח, חג החירות והגאולה. בעיתונות המחתרת בגטו ורשה הופיע הקטע הבא, כפי שניתן למצוא באתר יד ושם, ואני מצטט: את חג החירות אנו עושים עדיין בתקופה של עבדות שאיננה אנושית, ואף על פי שהחירות נדרסת כל הימים במגפי הגולם האיום ביותר, שבכל הדורות היא מוסיפה לפרוח בנפשנו, ואנו מאמינים ומקווים. פסח, החג היפה ביותר בתולדתנו, שב ומחיה בזיכרוננו את הרעיון הנצחי על החירות. בשביל עמנו המעונה, הימים האלה הם זכר לגאולה. אנו מבינים כיום, יותר מאשר עד עתה, את פירוש המילים בכל דור ודור, חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים. זהו צו ההיסטוריה. כל דור ודור אסור לו שישכח את הניסיונות שנתנסה בהם העם בגלויות בנכר. מאז השחרור מעבדות מצרים, יש לו לכל דור יהודי הגדה משלו, שנרשמה ביסורים ובצער, בשעבוד ובעבדות, אבל גם באמונה ובתקווה ליום אחר טוב יותר. סוף ציטוט. ברוך השם, זכינו לחיות בדור שבו עבר עמנו מעבדות לגאולה, משואה לתקומה. אך גם בשנים אלו ולאורך הדורות כולם, חובה עלינו לזכור תמיד את גבורתם של השורדים שאפשרו את המשך קיום משפחות רבות בעם היהודי, ואת גבורתם של אלו שאף הצילו יהודים אחרים במהלך שנות התופת והאימה. סיפורי הצלה של יהודים היו קרן כקרן אור באפלה בעת זו. חסידי אומות עולם הם אנשים לא יהודים אשר זכו להוקרה ולתואר חסידי אומות עולם. לצד מעשים אלו היו גם מעשי הצלה רבים ויומיומיים של יהודים על ידי יהודים, שבעוז רוחם סיכנו את חייהם ואת חיי בני משפחתם, ועל אף שנרדפו על ידי הנאצים בחרו לפעול ולהציל. פעולות הצלה על ידי יהודים התקיימו בכל מדינות אירופה ובצפון אפריקה, בארצות מהן יצאו היהודים ובארצות אליהן נמלטו: גרמניה, הונגריה, בלגיה, סלובקיה, הולנד, ליטא, צרפת, יוון, טוניס, לוב, אלג'יריה ומדינות נוספות. פעולות ההצלה כללו הוצאת יהודים ממחנות, הברחה, סיוע בזיוף מסמכים, מסתור ועוד. אות המציל היהודי שמונק לכם כאן היום, נציגי המצילים, מסמל זאת ומזכיר לכולנו את גבורתם של המצילים היהודים בשואה, שמסרו נפשם להצלת אחיהם מעם ישראל. בהזדמנות זו אני רוצה לברך את אמיר שור, מנהל הקופה הראשית בקק"ל, שנמנה בין מקבלי אות המציל היהודי השנה, לזכרו של סביב המציל היהודי יוסף פישר אריאל, זיכרונו לברכה. משתתפים איתנו בטקס חניכי מכינות קדם צבאיות, שבמהלך תקופת לימודיהם במכינות נושאים את לפיד הזיכרון ומיישמים יום יום הלכה למעשה את ערכי הערבות ההדדית הנלמדים מהמצילים היהודים, ותורמים לחברה, לקהילה ולמדינת ישראל. חניכים יקרים, במהלך היום תסיירו עם מדריכנו ברחבת אנדרטת מגילת האש ובפינות העדות ביער הקדושים, ותשמעו סיפורי הצלה מפי קרובי המצילים. זכרו
כי הנחלת המורשת והזיכרון של השואה והגבורה איננה תפקידם של הניצולים ובני משפחותיהם או של מוזיאוני השואה, אלא תפקידנו כל אחד ואחת מכל הגילאים ומכל העדות. דווקא אנו, שברוך השם, זכינו לחיות במדינה חזקה ומשגשגת, עם צבא חזק, שיודע לתת מענה לאיומים ביטחוניים על המדינה ואזרחיה, נדרשים לזכור ולהזכיר זאת כחלק מעם ישראל לדורותיו. אנו מייחלים כולנו, עם ישראל והעולם כולו, ליום שבו יתגשמו מילות הנבואה של ישעיהו בן אמוץ, וחיטטו חרבותם לעתים, וחניתותיהם למזמרות, לא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה. יישר כוח, שר שלום, והמון המון תודה על ההמשך של העשייה הכל כך מבורכת הזאת של הנחלת המסורת והערכים. ואתה, אני מתכבד להזמין את מר דניאל מריאשין לשאת דברים, בבקשה. Minister of Heritage, families of the rescuers, members of the diplomatic corps, distinguished guests. We come together today at this significant site where each tree planted honors one of the 6 million lives. Here, the events of 80 years ago palpably resonate, and we travel back to a visceral and immediate Shoah. Perhaps it could be said that in this martyr's forest, we are oblivious to the present. The passage of time has stopped. I'm honored to be in Israel to speak to you about this special topic, the brave Jewish rescuers acknowledged through today's ceremony and through these awards. The concept was inaugurated in 2011 and was intended to counter the misconception that during the Holocaust, Jewish people remained passive or looked out for themselves alone. In fact, so many brought light to the world through their courage, resistance, and sacrifice, including, of course, the Jewish resistance in France. As we witness the passing of the generation which experienced what is unthinkable to us, it is imperative that we keep alive their stories. As a Jewish organization, B'nai B'rith shares a particular solidarity with the concept of Jews rescuing Jews. Our organization, founded in 1843, tries to make a difference, even in small ways, to both Jewish and non-Jewish people every day. From 1933, the year that Hitler came to power, the acts of the Nazis directly impacted our B'nai B'rith lodges in Germany. The German newspapers reported that the government placed B'nai B'rith under special political observation because of our effort, quote, to spread pacifism among the German people with their brotherhood of man ideas, closed quote. Throughout the decade, B'nai B'rith members across Europe were singled out, as were all Jews, for particularly violent and demeaning persecution. We worked vigorously to try to get Jews out of Germany. Many would find shelter in England. Information that reached us from our European members was brought to the attention of the United States State Department, the White House, and to the American public at large. Yet we could not extract any commitment to stop what was happening and what was gaining momentum. It was impossible for most to realize how the persecution, as horrible as it was, and gaining in intensity, would culminate. B'nai B'rith Germany had been ordered closed in 1937, and lodges in Eastern Europe shared the same fate during the next 2 years. In the time since, we established the award and organized this ceremony held annually on Holocaust Heroes and Martyrs Day, even during the pandemic. I'm proud to state that our organization has made further inroads in illuminating the chronicles of Jewish rescuers for both academics and for a wider audience. A book of essays, All Our Brothers and Sisters, Jews Saving Jews During the Holocaust, was edited by two of today's speakers, B'nai B'rith World Center Jerusalem Director Alan Schneider
and scholar Judith Baumel-Schwartz, who heads the Arnold and Leona Finkler Institute of Holocaust Research at Bar-Ilan University. The concept for the volume grew out of online discussions among historians, which were conducted under Bar-Ilan auspices. Since its 2021 publication, the book has been celebrated as a repository of miraculous and courageous deeds. Its contents, some of which we hoped were inspired by this award, reveal that ever-expanding numbers of people are determined to uncover narratives of rescue recorded in oral histories, written testimonies, and archival documents. Often, their deeds were remembered only by those whom they did save. But we know in our hearts that the knowledge we have so far accumulated is just the tip of the iceberg. Hundreds of courageous acts took place, and they must be discovered, uncovered, and preserved for future generations. Surveying the profiles of today's awardees, we do not ask, what did they do to save Jewish lives? Rather, we exclaim, what didn't they do? The answer is, they did everything imaginable and unimaginable as well. Those of you today who are representing families of those we honor possess a heroic pedigree in which we can all take pride. This tribute that we pay to your family members should serve to remind us all today and every day that the need for us to rededicate ourselves to keeping alive all aspects of the story of the Holocaust is ever more urgent, especially as time passes and as the number of survivors sadly diminishes each year. We must continue to remember and to teach, and we will do so by redoubling our efforts at cooperation, bringing governments, intergovernmental bodies, the education community, and civil society closer together to fully teach and inform future generations about what befell the Jewish people at the hands of the Nazis and what lessons can be learned from it. With the continual rise in anti-Semitism, it is more essential that we do this than ever. As the passage of time widens the distance between the events of the Holocaust and the present day, the study of its hitherto neglected aspects gains in importance. It is hoped that the recognition we confer today will encourage others who are involved in the investigation of the Holocaust to find pathways which will reveal and preserve the efforts of rescuers and the memory of the 6 million, and to ensure that the Shoah will never be forgotten. Thank you. Dan, thank you so much. We say in Hebrew, kol mila basela. Thank you very much. In a brief translation, תרגום קצר, כאן ביער הקדושים ממד הזמן נעלם, אלה דבריו. הזמן נעצר מלכת. המצילים היהודים הביאו אור לעולם הזה באמצעות גבורתם, תעוזתם, התנגדותם והקרבתם. עלינו חובה, עלינו החובה, לדאוג שהסיפורים שלהם יחיו לעולמים. ודן פירט בדבריו מה עושה ארגון בני ברית כדי לשמור על הנכסים האלה במימד שזמן שנעלם, אחרוני הניצולים עדיין איתנו, לא לאורך זמן. משנת 1933, שנת עליית הנאצים לשלטון, ארגון בני ברית היה נתון לנחת זרועם של המשטר בשל האשמה שהארגון מדרבן לפציפיזם בקרב העם הגרמני באמצעות הפצת עקרונות אחוות העמים, וחברי בני ברית סבלו רדיפות אכזריות במיוחד. אנשי בני ברית פעלו נמרצות כדי לחלץ יהודים מאירופה על סמך המידע שהגיע מחברי הארגון. אך למרות שהביאו זאת לידיעת הבית הלבן, מחלקת המדינה והציבור הרחב לא הצליחו להביא להתחייבות להפסקת הזוועות. כבר ב-1937 נעצרה כל פעילות בני ברית בגרמניה, על פי צו אס-אס, ואנו גאים בפעילות של בני ברית שנעשתה להנצחת המצילים היהודים שמייצגים את כל שורות העם. מהמידע שנצבר עד כה, ברור שרק חלק מהמצילים התגלו עד כה. עלינו לגלותם ולנצור את זיכרונם לדורות הבאים. אלה שיקבלו את האות היום עשו כל דבר העולה על הדעת, ופעלו בכל מקום שאפשר לתאר כדי להציל את אחיהם.
ראוי שבני משפחות המצילים יהיו גאים במעשיהם וידרבנו אותנו לשמר את זכר השואה על כל היבטיו, במיוחד כיום, בזמן ששורדי השואה מסתלקים מאיתנו ולאור עליית גילויי האנטישמיות. אני מזמין את תת ניצב מאיר אליהו, מפקד בסיס משמר הגבול בית חורון, לשאת דברים. שורדי שואה יקרים, כבוד הרב עמיחי אליהו, שר המורשת, שר שלום ג'רבי, מנהל חטיבת החינוך בקרן קיימת לישראל, דניאל מריאשין, מנכ"ל בני ברית הבינלאומי, שגרירים ונציגי השגרירויות הנכבדים, בני משפחותיהם של המצילים, אשר נחשפנו לסיפור גבורתם ומורשתם יוצאי הדופן, מפקדי ולוחמי בית הספר החילי של משמר הגבול, מכובדיי כולם. היום, כ"ז בניסן, אנו מרכינים ראש כאומה אחת, כעם אחד, לזכרם של 6 מיליון יהודים שנספו בזוועות האיומות ביותר שידענו בתולדות האנושות. בראשית דבריי אבקש להודות לקרן קיימת לישראל ולמארגני הטקס על כך שאפשרתם לנו לקחת חלק באירוע מכובד וחשוב שכזה, ובכך להמשיך את המסורת מרובת השנים. אדבר בשם כל המפקדים והלוחמים היושבים בקהל ואומר שאנו נרגשים להיות חלק מהאירוע הזה כמייצגי משמר הגבול ומשטרת ישראל. לקחת חלק במעמד זה, כשאנו לבושים במדי החיל ומבטאים באופן חד משמעי את ההמשכיות ואת גבורתו של העם. לפני פחות משש שנים זכיתי להוביל צוות של משמר הגבול במשלחת עדים במדים של משטרת ישראל לפולין. את הגאווה וההתרגשות של ההליכה במקומות התופת לבוש במדי משמר הגבול לא אוכל להסביר לעולם. כשלנגד עינינו מקומות שבהם התרחש הנורא מכל, אנחנו גאים, זקופים, משלחת עוצמתית של אנשי ביטחון, יהודים, שמגנים על הארץ שניתנה לנו בייסורים. היום אני מביט לפניי ומבין יותר מכל את עוצמתו של העם היהודי, את המסורת בת אלפי השנים שאף צורר מעולם לא הצליח לקטוע. המלחמה הקיומית של עם ישראל במולדתו ממשיכה גם היום, וביתר שאת. האיומים מחוץ ומבית מחייבים אותנו לעמוד איתנים על המשמר, ולהגן על הציבור בישראל ועל עם ישראל כנגד אלו המבקשים את רעתנו. השנה אנו מציינים 80 שנה למרד גטו ורשה, המרד היהודי הגדול ביותר בתקופת השואה, וזה שהפך לסמלה המובהק של התנגדות יהודית בשואה. יצחק צוקרמן זיכרונו לברכה, שורד גטו ורשה, שהשתתף במרד והיה ממייסדי הארגון היהודי הלוחם בגטו, אמר: זו הייתה המלחמה של פחות מ-1,000 אנשים כנגד צבא אדיר. אם ישנו בית ספר שבו לומדים את הרוח האנושית, שם המרד צריך להיות מקצוע מרכזי. הבחירה לקום ולהילחם, גם כשכל הסיכויים מנבאים רעות, היא בחירה אצילית, אמיצה, ומהווה עבור כולנו שיעור ברוח האדם וגבורתו. כמו בחירתם של הגיבורים, מצילי הנפשות, שבחרו לסכן את חייהם, ובתוך התופת והזוועות, להציל יהודים בשואה. אותה בחירה עבורי היא צוואה לכל תושבי הארץ, וכוחות הביטחון המגנים עליה. יש בה את הציווי עבורנו לעשות כל שידרש כדי להמשיך ולהבטיח את עצמאותה וריבונותה של מדינת ישראל, ולהגן לא רק על גופה של המדינה וחיי אזרחיה, אלא גם על רוחה, ערכיה ועיצוב דמותה כמדינה מוסרית וערכית המהווה בית לכל יהודי באשר הוא. רק לפני מספר ימים סיימנו לחגוג את חג הפסח. במסגרת החג קראנו יחד עם כלל עם ישראל את אגדת הפסח וקיימנו את הציווי והגדת לבנך לאמור. בימים אלו מתחדדת ומתעצמת לה חובה נוספת של והגדת לבנך לאמור. החובה להגיד, לספר, לזכור, ולא לשכוח את זוועות השואה מחד ואת עוצמת התקומה מאידך. עם ישראל חי לנצח נצחים, יהי זכרם של הנספים ברוך. Thank you.
ושומר על כל מה שברא אסור לטרוף את פחי הגן אסור לטרוף את פחי הגן ודואג ודואג נורא זה השמיים ובסוף המדבר יש מקום באה לבקרנו מרדן. שיהיה לפני שנה, הייתה עוזרת הבית שגרה אצלנו. היא הגיעה לומר שמשפחתה, משפחה דתית פרוטסטנטית וענייה מאוד, החליטה להתנגד לנאצים ולעזור לנו, היהודים. אנחנו, לאחר הרבה מצוקות, באנו אל ההורים של מרתה. התחבאנו יחד עם מחותניי, שלא יכלו להתחבא יותר. אמי ואני ישבנו וישנו בחדר קטן. היינו שלושה מבוגרים עם נערה צעירה. לא היה לנו שום ידע או קשר עם העולם החיצון. יכולנו לראות את העונות המתחלפות דרך 20 סנטימטר של חלון זכוכית. ראינו איך האביב התחלף לקיץ וסתיו לחורף. ההבדל היחיד היה צבע אלים גבוה בעצים. ישנו מספר פעמים מתחת לרצפה כאשר הייתה אזעקה. שכבנו על המיטה ללא תנועה, ללא בגדים, רק כוס מים לידינו. היינו מקשיבים לקליק קלק של מגפי החיילים ברחוב. עברתי את הזמנים האלה ביחד עם אנשים נפלאים, רובם יהודים וגויים, שלחמו במאבק אמר עבור חיים וחופש וכבוד, כדי לעמוד לאחר המלחמה ולהסתכל בחופשיות לכולם בעיניים. אנחנו חייבים לעזור למדינת ישראל, ואנחנו חייבים לעזור לאנשים צעירים לחיות כאן. ראשית, אנחנו חייבים לספר להם שלא כל היהודים הלכו ללא מאבק אל מותם. שנית, אנחנו חייבים להילחם על ערכינו. שלישית, המקום היחידי בו אנו יכולים לגור ולהילחם ולהיאבק על קיומנו, הוא המקום בו יש לנו הזכות לחיות, מדינת ישראל. עיבוד מתוך דבריה של המצילה רחל הראל. אני מתכבד להזמין את הגברת מרגו ברז'ון לרס, שתישא דברים בשם שגריר צרפת, אריק דנון, בבקשה.
Shalom, אני מרגו ברג'נדס, אני הסגנית השגריר צרפת. It's a big honor to stand before you in Israel and in this very precious memorial place to commemorate the victims and survivors of the Holocaust on behalf of my ambassador, Mr. Eric Danon. France bears its share of responsibility in the Holocaust by collaborating with the Nazis. The Vichy regime betrayed the trust Jews had in this country. More than 76,000 men, women, and children were deported from France to concentration and extermination camps. Very few of them came back. Some of the most appalling episodes of the Holocaust, such as the separation of children of the Veldiv Roundup from their parents and their solitary deportation, took place in the French transit camps of Pithiviers and Beaune-la-Rolande. These thousands of children of all ages died alone after being arrested and taken away from their parents by the French police. Today, almost all schools in Paris are adorned with black plaques recalling the atrocious fate of their Jewish pupils, reminding us from the youngest age that our memory is their unique monument. The Vichy regime not only betrayed the Jews, the many refugees who arrived in France to flee persecution and misery, he also betrayed the very spirit of the Republic. He betrayed France and its soul and identity. Proof of this is that thousands of French citizens, sometimes entire communities, dared to disobey and risk their lives to hide and protect 240,000 Jews. More than 4,000 of them have been recognized by Israel as writers among the nation. As a grandchild of survivor, I personally owe life to one of them. At the very same period, a large amount of Jews joined the French resistance in all its tendencies, communists, socialists, sovereignists, Zionists. Far from being passive, hundreds of them participated to the liberation of the country, joining movements like the FTP-MOE. I'm honored to be able to commemorate the legacy today. The French government is strongly determined to fight anti-Semitism and negationism. School protection, consolidation of educational material, digital space regulation, legislation reinforcement, nothing is spared to prevent intolerance and hatred from turning into anti-Zionism and anti-Semitism. These efforts are bearing fruit as the amount of anti-Semite acts have dropped dramatically in the last years in France, but there is still a long way to go. Zachor, Lotishka, remember, never forget. This oath at the heart of Judaism, the French Republic has made it its own. Thank you. Margot, thank you very much for things that comes from your heart in a short translation of your words. כבוד הוא לי לעמוד בפניכם בשם השגריר דנון לציון זכרם של קורבנות וניצולי השואה. צרפת נושאת את חלקה בשואה על ידי שיתוף פעולה עם הנאצים. משטר וישי בגד באמון שהיה ליהודים במדינה הזאת. מעל 76 אלף גברים, נשים וילדים גורשו מצרפת למחנות ריכוז והשמדה. מעטים מהם לא חזרו, מתנצל, גם המשפחה שלי. אלפי ילדים אלו, בכל הגילאים, מתו לבד בתאי הגזים, ננטשו אחרי שנעצרו ונלקחו מהוריהם על ידי המשטרה הצרפתית. בהרבה בתי ספר בפריז מוצבים לוחות זיכרון המנציחים את גורלם של התלמידים היהודים שלמדו שם באותה תקופה. אני מתנצל. ומזכירים לנו מגיל צעיר שזיכרוננו הוא מצבת זיכרון מיוחדת עבורם. תודה. זכרם לברכה. משטר וישי לא רק בגד ביהודים, פליטים שנמלטו מרדיפה וסבל לצרפת, הוא גם בגד ברוחה של הרפובליקה, הוא בגד בנשמתה וזהותה של צרפת. זאת הסיבה שאלפי אזרחים צרפתיים, מהם 4,206, מתוך אותם צרפתים שעזרו, הוכרו כחסידי אומות עולם, בניסיון להציל ולהגן על 240 אלף יהודים, וביניהם 59,000 ילדים. זו גם הסיבה שהממשלה הצרפתית נחושה להיאבק נגד אנטישמיות בהגנה על כל בתי ספר והישיבות,
גיבוש החומר החינוכי, הסדרת המרחב הדיגיטלי, חיזוק חוקתי, והם נוקטים בכל האמצעים הדרושים למניעת אי-סובלנות ושנאה, הופכים לאנטי-ציונות ואנטישמיות. מאמצים אלה מניבים פרי, וכמות התקריות האנטישמיות יורדות, אך עדיין ארוכה הדרך. ועל כן, והיא ציינה את זה בדבריה, זכור ואל תכחש, זכור ואל תכחש, שבועה זו אינה בליבה של היהדות, וגם האומה הצרפתית אימצה אותה. תודה רבה רבה. נשמע כעת בית מתוך המנון הרזיסטנס של המחתרת היהודית בצרפת. ועכשיו לרגעים של גאווה על גבורה יהודית. חלוקת אות המציל היהודי, מפעל משותף של המרכז העולמי של בני ברית והוועדה להוקרת גבורתם של המצילים היהודים בשואה, החלה ב-2011, במטרה להוקיר את פועלם של הגיבורים שעזו לסייע לאחיהם ולמרוד נגד הגורל המר שיועדו הגרמנים ושלוחיהם לכל יהודי באשר הוא. הם סיכנו את חייהם וגילו סולידריות למופת, כדי להבטיח שיהודים יוכלו להמשיך לחיות בארצותיהם, או כדי לסייע להם להגיע לחוף מבטחים. עד היום הוענקו 617 אותות למצילים מרחבי אירופה, צפון אפריקה וארץ ישראל. נעניק היום אותות ל-18 מצילים נוספים. וזה נוסח התעודה. זאת לתעודה כי הוט המציל היהודי הוענק להוקרת המסירות, התעוזה והגבורה שגילו המצילים בהצלת יהודים אחרים במהלך השואה, ובסימן אל תעמוד על דם רעך וכל ישראל ערבים זה לזה. אני מתכבד להזמין את פרופסור ג'ודי טידור באומל שוורץ, ביתו של יחזקאל טידור ז"ל, שיקבל את אות המציל היהודי לשאת דברים בשם משפחות המצילים. בבקשה. יש כל כך הרבה מכובדים שאני לא יודעת איפה להתחיל ומי לכבד, אז אתם תסלחו לי אם אני אשכח מישהו. ברשות כבוד השר, ברשות שר שלום ג'רבי, ברשות כל המכובדים, ברשות all the members of the honorable diplomatic corps, ברשות שותפי בפורום יהודים מצילים יהודים במכון לחקר השואה שם פינקלר באוניברסיטת בר אילן, עורך דין אלן שניידר, שדרכו הגעתי לנושא כולו, ברשות בעלי פרופסור יהושע שוורץ, שלא זכה להכיר את חמיו יחזקאל טידור, אבל דחף אותי לכתוב ספר עליו, בעיקר ברשות המשפחות היקרות שאני חלק מהם, של המצילים היהודיים שהצילו יהודים בתקופת השואה, וברשות נשמותיהם של המצילים היהודים עצמם, שאני חשה שהנשמות נמצאות היום פה יחד איתנו. ועכשיו לדבריי. לכבוד הוא לי לשאת דברים בשם מקבלי אות המציל היהודי שאינם איתנו, כמו אבי יחזקאל טידור, שבין השנים 1939 ו-1945 הציל מאות יהודים, תחילה בבוכנוולד, לאחר מכן במחנה אושוויץ-בונה, ואז שוב בבוכנוולד. כל אחד מהאנשים שאנחנו מכבדים כאן היום הוא יהודי שסיכן את נפשו במהלך מלחמת העולם השנייה כדי להציל יהודים אחרים.
מה מביא אדם לסכן את עצמו כדי להציל אדם אחר? בין אם מדובר באדם שהוא מכיר, באדם שאינו מכיר, באדם שדומה לו או באדם ששונה ממנו. חוקרים כבר עסקו בנושא מכמה וכמה זוויות והגיעו למסקנה שיש להבחין בין שני מצבים של הצלה. יש פעולת הצלה שעושים מתוך דחף רגעי, ויש פעולות הצלה שהן מתוכננות יותר. שלמציל יש זמן לחשוב, לשקול, לתכנן, וכמובן אז גם לערוך חשבון נפש בקור רוח, עד כמה הוא מוכן לסכן את עצמו עבור הזולת. הסיבות לכך יכולות להיות אישיות והירואיות, או אלטרואיסטיות, חינוך להקרבה, סיבות דתיות, אמונה בגורל קולקטיבי, או תודעה עמוקה של זהות קולקטיבית. עד כאן לגבי ההצלה בכלל, אבל מה לגבי יהודים שהצילו יהודים אחרים? הרי על פניו זה צריך להיות דבר מובן מאליו, יהודי ועוד יהודי, אדם בסכנת חיים, איזה יהודי לא יציל את אחיו? הרי כל היהודים אחים, לא? זהו, שלא. אחרת כל היהודים בשואה היו פועלים כך, ועובדה זה לא מה שקרה. מעטים הם האנשים שבאמת ובתמים היו מוכנים לסכן את חייהם בשביל הזולת, גם שהם היו יהודים וגם שהזולת היה יהודי. מי הם היהודים שהצילו יהודים בשואה? אין לנו פרופיל אחיד. גברים ונשים, בחורים ובחורות, צעירים, מבוגרים, דתיים, מסורתיים, אתאיסטים, חילונים, מאמינים, כל מה שביניהם. מה דחף אותם להציל את בני עמם? כל הסיבות שהזכרתי לאל. אמונה בגורל אחד, אחריות קולקטיבית, השתייכות לאחת מהקבוצות המאמינות בגורל משותף, סוציאליסטים, קומוניסטים, יהודים עם זיקה חזקה למסורת, חברי תנועות נוער, ועוד ועוד ועוד. ואם לרגע אחזור לאבי, אולי אחד הדברים שהיו מאוד יוצא דופן אצלו, היה זה שהציל בעיקר יהודים, אך לא רק יהודים. ושלא הציל אך ורק מהקבוצה הספציפית שלו, קרי יהודים דתיים או חרדים, יהודים מאזור גיאוגרפי שמשם הוא בא ומרקע דומה לשלו. אלא הוא הציל יהודים מרקעים שונים ועם סיפורי חיים שונים לחלוטין משלו. בתור שרייבדינסט, מזכיר הבלוק בבונה, שלמעשה פעל כסדרן עבודה, הוא הציל מספר גדול של יהודים מכל מיני מקומות וכל מיני רקעים. האם הוא חשב על כך שבכל פעם שהוא רושם אסיר במקום עבודה זה או אחר כדי להציל אותו, הוא בעצם דן את עצמו למוות ברגע שיתפס? ואולי הוא עשה את זה בגלל שחשב כבר שאין לו איש בעולם, לאחר ששמע על מות אביו, על רצח אמו, רצח אשתו הראשונה והעובדה ששני ילדיו הקטנים, אחי ואחותי למחצה, שהם שניהם בחיים בשנות ה-90 לחייהם, שנשלחו לבלגיה בקינדר טרנספורט, למעשה נעלמו כליל, לא היה לו מושג איפה הם, אם הם בכלל, אלא שלא, כי הוא עסק בהצלה הרבה לפני כן, עוד בהיותו בבוכנוולד, כשהוא ידע בדיוק איפה כולם, וכולם היו עדיין בחיים. פעם אחת, אבי ז"ל אמר לי משפט שנחרט בזיכרוני, וכך הוא אמר, לעולם אל תגידי למישהו שאת מוכנה למות בשבילו. זה לא אמיתי. קל מאוד לומר את זה. אבל ברגע האמת, אנשים רוצים לחיות. מאוד רוצים לחיות. ואי אפשר לבנות על הצהרה כזו. היזהרי. ולכן, אמר לי אבי, אם אני רוצה לומר לך מה עומק אהבתי אלייך, אני אגיד לך, אני מוכן מאוד מאוד לסכן את עצמי בשבילך. זה משפט אמיתי. והמשפט הזה חקוק אצלי בתודעה מאז ועד היום. ועוד נאמר לי על ידי אדם שביום ביומו סיכן את חייו כדי להציל אחרים. זה לא נשמע קצת מוזר, קצת אירוני? ואולי דווקא זה הסוד של היהודים שהצילו יהודים אחרים בשואה. שהם חשבו שהם באמת מסתכנים בסכנת חיים איומה, אבל לא חשבו שהם הולכים בוודאות, בוודאות למותם, כי מחשבה כזו אולי הייתה משתקת אותם. כל עוד שאדם מאמין שיש לו אלפית של סיכוי שיצא מזה בחיים, זה יכול לתת לו את הכוחות להציל את הזולת. ואולי אחרי כל המחקרים, ואני הרי חוקרת שואה ואקדמית, יש גם דברים שבאים מבפנים שעד היום אנחנו לא מבינים עד הסוף. לומר, אני לא מבינה, זו המעלה הגדולה. אז גם מבלי להבין עד הסוף את כל המנגנון הנפשי שפעל אצל יהודים שהצילו יהודים בשואה, בואו ונכבד אותם ואת זכרם, נכיר בכמה שהם היו מיוחדים ויכולים לשמש דוגמה לכולנו. תודה רבה לכם. תודה.
תודה לג'ודי על המילים המחכימות ועל החוכמה הנשגבה הזאת שלא הכל אנחנו יודעים. ואתה, לקבלת אות בשם אביך. בבקשה. להענקת אות המציל היהודי, אני מתכבד להזמין אל הבמה את דוקטור חיים כץ, את עורך דין אלן שניידר ואת מר שר שלום ג'רבי. בבקשה חברים. נציג המשפחה שנקרא בשמו מוזמן לעלות לבמה ולהישאר עליה איתנו עד לתום חלוקת כל האותות. ג'ודי, את מוזמנת לקבל את האות עבור אביך ולהישאר כמובן על הבמה איתנו עד לתום חלוקת התעודות כולן. יוסף אריאל פישר, יושב ראש קרן קיימת לישראל בצרפת בתקופת הכיבוש הגרמני, פעל במסגרת הרזיסטנס היהודי בצרפת להעברת כספים של קק"ל לצורכי הצלת ילדים. את האות יקבל נכדו שממשיך את דרכו ומנהל את הקופה הציבורית הכספית של הקרן הקיימת, אמיר שור. בבקשה. רחל הראל, שאת עתודה שמענו זה יותר, הצטרפה למחתרת ההולנדית בזהות בויה וקישרה בין מפקד המחתרת לפעילים שעסקו במציאת מקומות מסתור ליהודים ולא יהודים כאחד. נעצרה בעקבות הלשנה ונורתה ברגלה בזמן שניסתה להימלט, למרות שנכלאה והונתה קשות, לא הסגירה את חבריה. באפריל 45 ברחה ממחנה וסרבורג במהלך מצעד המוות. את האות יקבל בנה שמואל הראל. אלפרד וצלר ורודולף ורבה, שניהם יוצאי סלובקיה, ברחו יחד מאושוויץ באפריל 44 כדי להזהיר את העולם מפני ההשמדה ההמונית. הם הגיעו לקבוצת עבודה, חיברו דוח מפורט לראשונה, שביטא את ההשמדה המאורגנת המתבצעת באושוויץ בתאי הגזים. ארנו שטרוזין וואצלב מורדוביץ' ברחו מהמחנה במאי 44 לאותה המטרה ודיווחו על השמדת יהודי הונגריה שהתחילה להגיע למחנה. שני הדיווחים שחיברו הפכו לדוח אושוויץ והשפיעו על רוזוולט וצ'רצ'יל להפעיל לחץ על שליט הונגריה מיקולוש הורטי להפסיק את המשלוחים, ועקב כך ניצלו כ-120 אלף יהודי בודפסט. את האות של אלפרד וצלר תקבל אחייניתו אורלי המר שוורץ. את האות של צ'סלב מורודוביץ' תקבל קרובת משפחתו אבא גרון, ואת האות של רודולף ורבה תקבל חברתו פרופסור רוטלין בשם אלמנתו רובין, של בשם אלמנתו רובין ורבה. אדוארד לאופר, לאחר שהרג חייל פשיסטי שצלף באשתו, ברח לאופר ואימץ זהות של עיקר פולני סלובקי. הצטרף למיליציה הפשיסטית ופתח עסק בעיר קטנה בצפון סלובקיה שאפשר לו להציל יהודים ופרטיזנים. נאסר ועונה, אך הצליח לברוח ולהמשיך בפעילות ההצלה. את האות יקבל שמחה צוהר פינצ'ר מניצולי אדוארד לאופר. אלכסנדר מוך, גורש מגרמניה כאשר ניהל מחנה הכשרה ציוני. נסע לאנגליה ובעזרת הוועד לעזרת יהודי גרמניה הצליח לקבל 150 אישורי הגירה, אשר באמצעותם הצליח להוציא את חניכי החוות ממחנות הריכוז. את האות יקבל נכדו אלכס טרנר. נציין גם את דוקטור אלכסנדר נתן, חבר ארגון הציונים הכלליים, שהיה אחד ממפקדי בית הזכוכית בבודפסט, שם ניצלו רבים לאחר שעלה לארץ ושימש בתפקידים בכירים בסוכנות היהודית. שמואל סקורניצקי הקים בקונסוליה הספרדית בטולוז מעבדה לזיוף מסמכים, הסתיר נשק והעניק מקלט ליהודים ואנשי מחתרת צרפתים. את האות תקבל ביתו ארלט פולדס זיסהולס. ג'ניה צ'רניאק, רוקחת וחברה במחתרת האנטי-ציונית, גנבה תרופות מבית המרקחת בו עבדה בגטו אנטופול וסייעה בידי בעלה דוקטור פינחס צ'רניאק לטפל ולהציל יהודים. דוקטור צ'רניאק עבד במרפאה מחוץ לגטו, שם חילק מזון ותרופות. באפריל 1943 ברחו ליערות והצטרפו לגדוד הפרטיזני קירוב, ובשורותיו טיפלו בחולים ונפגעים. את האותות תקבל ביתם אירית וייס. אדולפו קמינסקי, חבר הרזיסטנס היהודי בצרפת, הקים מעבדה מחתרתית וזייף אלפי מסמכים שהצילו, על פי הערכה, 14 אלף יהודים. לאחר המלחמה סייע לניצולים ולהמשך הבריחה. את האות תקבל אחותו מיכל גרדיך. הרב שמואל רנה קפל, הרב הצבאי של הארמיה החמישית בצבא צרפת וחברת מחתרת הצבא היהודי, סייע ל-7,500 יהודים עצורים בסן ספרין תחת משטר וישי.
שכנע את השלטונות לשחרר 200 יהודים ממחנה גרס והבריח 1,000 אנשים נוספים. הצליח למלט ילדים יהודים ממספר מחנות ולהציל את חייהם עד שנתפס. הוא נשלח למחנה דרנסי ומשם לאושוויץ. הצליח לקפוץ מהרכבת ולחזור לפריז. שם המשיך לפעול למען הקהילה, להכשרה ולעלייה. את האות תקבל ביתו יהודית בלום. מרדכי רוסל, חבר במוסדות התנועה הציונית ובוועד ההצלה מטעם בני עקיבא ברומניה, העביר יהודים מהונגריה לטרנסילבניה במסגרת הטיול ודאג להם למסתור, למזון, לתעודות מזויפות, ואת האות יקבל בנו נחמיה רוסל. משה זולטן שטרולי, במסגרת עבודה משרדית במחנה העבודה של הצבא ההונגרי, הבריח 9 צעירים לתוך המחנה ללא ניירות וללא אישור. עיכב קרונות רכבת שהוזמנו כדי להעביר את יושבי המחנה לחזית המלחמה בין רוסיה לגרמניה. השיג תעודות חסות של ממשלת שוודיה עבור כל 220 יהודי המחנה ותשעת הצעירים שהבריח. הוא מנע את הגירוש שלהם לאושוויץ. את האות תקבל ביתו לילי קולט. ברוך שיבי, מראשי התנועה הציונית ביוון וראש מחלקה בחזית לשחרור לאומי EAM, השתתף בעזרת יהודי אתונה והברחתם למקומות מסתור בהרים בסיוע חברי מחתרת ואנשי כמורה. את האות יקבל בנו יעקב שיבי. וכעת נצלם תמונה משותפת של כל מקבלי האותות. משפחות יקרות של מקבלי התעודות, אנא תפסו מקומות, יהיה לנו די זמן לעשות את זה גם אחרי הטקס, ואנחנו אכן נעשה זאת. בואו, תפסו מקומותיכם מחדש.
ובתוך האדמה המדממת רגליי ננעצו, היכו שורשים. ולרגע יכולתי לשמוע עלים מלמדים שירתם, ורציתי לעלות גבוה לפרוח. הכרתי טיפותיו של הגשם, נקבות בתוכי יורדות מתחתיי, והרוח קרה ונועשת, הקפיאה אותי, הכבידה עליי. ולרגע יכולתי לנגוע מקצה הכאב האפור, ורציתי לעלות גבוה, לראות את האור, לראות את האור. אומרים השמיים כחולים מעלינו, מלאים מאורות, אולי יום אחד אוכל גם אני לראות. עצמתי עיניי, עצמתי ליבי, והרגשתי איך אני מתפרקת מכל כאביי, מכל בדידותי. ולרגע יכולתי לברוח כנוצה על כנפה של ציפור, והצלחתי לעלות גבוה, וזה בדיוק מה שרציתי למנוע. איש המיליציה מצביע על תיק של הנספח שאני אוחז. ידי אוחזת את הידית בעצבנות. לרגע קצר אני מרגיש שהאדמה קורסת תחת רגליי. הייתי רוצה לקחת את עקביי ולנוס, אבל כל ניסיון לברוח יהיה חסר תועלת. גל של פאניקה גורם לדמי לקפוא. אני חייב לאלתר ולעשות את זה מהר. אתה חירש? מה יש לך שם? איש המיליציה שאל בקול רם. הכריכים שלי, אתה רוצה לראות אותם? ובעוד אני אומר זאת, אני פותח את התיק. אין בעיה, יש באמת כמה כריכים בפנים, הם רק חייבים להסתיר את הדברים שאני חייב להסתיר בכל מחיר. אחרי רגע של היסוס, איש המיליציה נותן בי מבט חודר. סורק את פניי, מחפש סימן לחולשה. אז אני מחייך, חיוך טיפשי. משהו שתמיד יכולתי לעשות כשצריך, לראות טיפש. הדקות הבאות נראו כשעות. הגענו לתחנת הרכבת, והרכבת שרקה כדי לסמן על סגירת הדלתות. אוקיי, אתה יכול ללכת. אני זוכר היטב את צבחת השריקה של הרוח על פני הקברים בבית הקברות. השיניים שלי נקשו וגופי רעד. הייתי צריך רק לחכות בסבלנות שהדופק שלי יחזור לקצב נורמלי.
לידיי, שירגעו ויפסיקו להיות קפוצות. כמה זמן זה לקח? לא יודע. אולי 5 או 10 דקות. מספיק זמן בשבילי להרגיש קור ולאסוף את מחשבותיי. מספיק זמן בשבילי לזכור למה ועבור מי אני לוקח סיכונים, ולהזכיר לעצמי כמה דחופים המשלוחים שאני עושה. אין זמן להרגיש ייאוש או רחמים עצמיים, פחד או ויתור. מתוך הספר חייו של זייפן על המציל אדולפו קמינסקי. במכתבו האחרון כותב מרדכי אנילביץ' מהבונקר: כבר פעמיים הצלחנו לעצור ולבלום את כניסתם. אינני יודע כמה זמן יארך, אבל אין לי ספק שדברים גדולים קורים שילוו את מורשת ישראל עוד שנים רבות. אנו מציינים היום את פריצת מרד גטו ורשה ב-19 באפריל 1943. 4 שבועות התנוססו דגלי המרד מעל הבונקרים וחתמו לדיראון ולזיכרון עולם את גבורתם של היהודים במהלך מלחמת העולם השנייה, ובמידה מסוימת הביאו את תחילתה של המורשת שלאורה אנחנו גדלנו ומגדלים. ועתה, לעליית משמר הכבוד, הקהל מתבקש לעמוד. משמר, לפי השמאל, קדימה, צעד. שמאל, מין, שמאל. שמאל, מין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. משמר, עמוד. משמר יפנה, נימה, פנה. משמר יציג את נשקו. ציג, שק. משמר יעבור לנוח, עוד נוח. יזכור, מפי הרב גדעון שלוש, מנהל מחלקת מורשת בחטיבה לחינוך ולקהילה של קרן קיימת לישראל. משמר יעבור לדום. שמר דום, שמר יחטיף את נשקו. דייב, שק. יזכור אלוהים את כל הנשמות של כל קהילות בישראל בגולת אירופה, שהוא עלו על מוקד בשנות השואה תפשין עד תפשין ה. 6 מיליונים אנשים ונשים, ילדים וילדות, בחורים ובתולות, זקן וטף, שנהרגו ושנטבחו באכזריות איומה, ונרצחו ברצח במקומות מגוריהם, בערים, בעיירות ובכפרים, ויתרם הובלו למחנות הריכוז, ונספו במיטות משונות ונוראות, ונשרפו לאפר בכבשני האש של מחנות ההשמדה האיומים בגרמניה ובפולין ובשאר ארצות, בידי עם המרצחים הגרמני יחד עם עוזריו הרוצחים משאר העמים, שהיו בעצה אחת להשמיד ולהרוג ולאבד את העם היהודי, ולמחות את זכר היהדות ולחלות כל אשר בשם ישראל ייקרא. אל נקמות שופט הארץ, זכורנה את נחלי הדם שנשפך כמים, דמי אבות ובנים, אמהות ועוליהם, רבנן ותלמידיהם, ואשב גמול 7 לצוררי עמך. שבעת שמע ישראל שזעקו הלקוחים למוות אל תדום, ואנקת המעונים תעלה לפני כיסא כבודך למקום במהרה בימינו לעינינו את נקמת דם בניך ובנותיך הקדושים והטהורים שלא זכו לקבר ישראל, ככתוב,
כי דם עבדיו ייקום, ונקם ישיב לצריו, וכיפר אדמתו עמו. שמר יציג את נשקו. ציג, שיק. שמר יבוא לנוח, עוד נוח. תפילת אל מלא רחמים, מפי הרב אליעד בן דוד, רב בית הספר החילי של משמר הגבול. שמר יבוא לדום. שמר, דום. שמר יחטיף את נשקו. תיב, שיק. אל מלא רחמים שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים ותורים כזוהר הקיא מזהירים את נשמות ששת מיליוני היהודים חללי השואה שנהרגו, שנשחטו, שנשרפו ושנספו על קידוש השם, מידי המרצחים הגרמנים ועוזרים ימח שמם. לכן בעל הרחמים יסתירם בסדר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמותיהם. אדוני הוא נחלתם, בגן עדן תהיה מנוחתם, ויעמדו לגורלם לקץ הימין, ונאמר אמן. שמר יציג את נשקו. היי, שיק. שמר יבוא לנוח, עוד נוח. קדיש, מפי אנדי קדאו. שמר יבוא לדום. שמר דום. שמר יחטיף את נשקו. היי, שיק. קדיש, יתגדל ויתקדש מרבה. מלמה דבריו הקרותי, והמליך מלכותי, ויצמח פורקני, ויקרב משיחי, בחייכון ובאכון ובחיי דכל בית ישראל, בגלה ובזמן קריב, ואימו אמן. יש מרבה מבורך לעולם ולמי עולמיה. התברך והשתבח, והתפאר והתרומם, והתנשא והתאדר, והתעלה והתעלל שמי דקודשה בריחו. אלה מכל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דאמירן בעולמה, ואימו אמן. יש למרבה משמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל, ואימו אמן. עושה שלום במומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואימו אמן. שמר יציג תשקו. ציג, שיק. שמר יבוא לנוח, מאוד נוח. אנה יישארו עומדים לשירת התקווה. שמר יבוא לדום. שמר דום. שמר יחטיף תשקו. תיב, שיק. שמר ידגל את נשקו. גייל, שיק. תיב את נשקו, תיב, שיק. שמר יציג את נשקו, תיב, שיק. שמר יבוא לנוח, מאוד נוח. קהל מתבקש להמשיך לעמוד עד לירידת משמר הכבוד מן הבמה. שמר יבוא לדום, שמר דום. שמר יחטיף את נשקו, תיב, שיק. שמר יפנה, חוצה, פנה. לפי השמאל, קדימה, צעד, שמאל,
ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין. תם טקס יום הזיכרון לשואה ולגבורה לשנת תשפ"ג. תודות למר אלן שניידר ולגברת מעיין דהן שעמלו והכינו את הטקס המכובד הזה. תודה לכל המשתתפים בטקס, למפקדים ולחיילי בית ספר החילי של משמר הגבול, בפיקודו של רב סמל בכיר בדר הייתם, רס"ר גדוד הכשרת הלוחמים. תודה לסגן ניצב עטף סרחן, סגן מפקד חטיבת ההכשרה. תודה גם ללהקת ווליום מגוש ציון בניהולה של אוריה ליפשיץ, ולכל המשתתפים בטקס, למפקדי וחיילי בית הספר החילי של משמר הגבול. תודה רבה לכולכם. אני מזכיר כי בעוד דקות ספורות ייפתחו שוב פינות העדות, והקהל מוזמן לשמוע בהן את סיפוריהם של המצילים. מדריכי הקרן הקיימת יובילו סיורים באזור וידריכו את הנוכחים ברחבת האנדרטה, וסרטונים יוקרנו על המסך שכאן מאחוריי. ועתה אני מזמין את מקבלי אות המציל היהודי, המצילים המכובדים, אנא מכם, עלו לבמה לתצלום קבוצתי. בבקשה. חברים, אתם מוזמנים כמובן עם המשפחות. בבקשה. קרן, קרן, מפה למטה מג"ב. כן. יאללה, כמה זמן יש לך?